שלום, ברוכים הבאים לשיעור נוסף בקורס תכנות בסביבת האינטרנט במסגרת לימודים לתואר ראשון במערכות מידע ניהוליות במכללה האקדמית צפת. לי קוראים בועז, בואו נתחיל. בואו ללמוד אצלנו תואר ראשון, לעבוד במשרה מעניינת ולהרוויח טוב. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז היום אנחנו לומדים איך להשתמש ב-CSS כדי לגרום לקופסאות לרחף על המסך. מה הכוונה לרחף? הכוונה לרחף זה שהאלמנט מופיע בתוך הקופסה, כאילו הדביקו אותו שם, כאילו הוא מרחף על המסך, וכל שאר הטקסט וכל שאר החלקים מסתובבים סביבו כאילו בשבילו להפריע. למשל, כן, פה התמונה של Ghostbusters היא מרחפת, כן, בצד ימין, ואז זה אומר שכל הטקסט פה כאילו מופיע משמאלה, והיה ממשיך כאן, אם הייתי מוסיף עוד טקסט, אז הוא היה ממשיך לרדת, ואז הוא גם היה יורד פה מתחת לתמונה. אז זה כאילו קודם הדבקנו את התמונה פה בצד ימין, ואז כל הטקסט מסתדר סביבה. כן, אז זה אלמנט מרחף. כדי להפוך אובייקט למרחף, ואפשר לעשות את זה רק לאובייקטים מסוג בוקס, זה צריך להשתמש בתכונה float, כן? ופה float נקודתיים right, זה אומר אנא רחף לי בצד ימין. הנה עוד דוגמה, שימו לב פה, יש לי פה אובייקט שמרחף בצד ימין, הוא כאילו מודבק פה, וכל שאר האובייקטים כאילו מסתדרים סביבו. כן? או לפעמים גם יכולים כאילו להמשיך מאחוריו, תלוי באיך מגדירים את זה, כאילו הוא עולה עליהם, דורס אותם, תלוי בהגדרות. טעות נפוצה שמשתמשים בפלוט זה לא להגדיר לאובייקט width, רוחב, ואז יכולים לקרות דברים משונים, כאילו הרוחב משתנה בהתאם לטקסט, לגודל הפונט, לפעמים דפדפן לא יודע מה לעשות, אז תמיד חשוב להגדיר לקופסה גם width, שזה רוחב, רצוי באחוזים, אבל אפשר גם בפיקסלים. יש תכונה בשם clear. כשאני מוסיף לאובייקט מסוג בוקס, לאלמנט מסוג בוקס, את התכונה clear, נגיד clear right, זה אומר שאסור לשום אובייקט לרחף באותו כיוון שרשמתי את ה-clear. למשל, תסתכלו בדוגמה הזאת. כן, יש לי פה פסקה שהרקע שלה הוא פוקסיה, כן? יש לי תמונה שהיא מרחפת, זאת התמונה של מריו, ויש לי עוד H2 שעם צבע רקע צהוב. עכשיו, כאן ל-H2 יש את התכונה clear נקודתיים right, זה אומר שמצד ימין אסור לשום אובייקט לרחף מהצד שלו, לכן כאן הדפדפן כאילו קודם שם את התמונה ורק אז הוריד את H2 למטה לאורך כל הרוחב של החלון. כי לתמונה הזאת אסור להופיע מימין לאובייקט הזה, זה מה שקליר אומר תנקה לי את השטח מצד ימין שלי. בואו נראה עוד דוגמה לשימוש בקליר. אז למשל יש לי פה שתי קופסאות של div. אוקיי, אז זאת קופסה אחת וזאת עוד קופסה. אז תשימו לב שהקופסה הזאת div 1 היא מופיעה פה עם הטקסט שבתוכה, ואז בטקסט אחריה מופיע div 2. עכשיו מה הדפדפן עושה? ה-div 1, אם תראו אותו פה בהגדרות, float left, זה אומר שהוא צריך לרחף מצד שמאל. אז קודם כל, והוא זה שמופיע, רגע איפה HTML, הנה כאן, אז יש לי div, קלאס div 1, div 1 נקודותיים והטקסט שלו. אז זה קודם כל מה שמופיע, וזה מופיע בקופסה שמרחפת מצד שמאל עם הרוחב שהגדרתי עבורה. אחר כך יש הטקסט של div 2, notice that div 2 is after div 1 וכו'. ואיפה הוא מתחיל? הוא בעצם מתחיל לא פה למטה, אלא כאילו בראש העמוד כשהוא כאילו מצד ימין לdiv 1. אוקיי? כאילו זה מרחף, ואז הטקסט לא ממשיך אחריו, אלא הוא ממשיך במקום הפנוי שנשאר, ככה מסביב לו. כן? ואם אני אוסיף פה עוד טקסט, אז תראו שהוא ירד למטה.
אתם רואים? אז הוא כאן כאילו ירד ממשיך למטה, כאילו לרחף מימין לו. גם באיזשהו שלב אמור לרדת בחזרה מימינה, בואו נראה אם זה קורה. כן, אתם רואים? אז כאן כאילו שהוא כבר חש שהמסגרת של div 1 מסתיימת, אז הוא ממשיך להריץ את הקוד בצד ימין. כאילו בצד שמאל, הוא מחזיר אותו בחזרה לסוף. אז הוא כאילו עוקף את האלמנט המרחף. עכשיו, אם אני פה, הדוגמה הזאת היא אותו דבר, רק שפה לדיב 3 הוסיפו, לדיב 4 הוסיפו clear left. מה זה אומר clear left? זה אומר ששום דבר אסור לו לרחף משמאל לדיב 4. אוקיי? אז ואם אנחנו נסתכל פה ב-HTML, אנחנו רואים שדיב 4 מופיע אחרי דיב 3. אז קודם כל, הדפדפן שם את דיב 3, ואז הוא לא מתחיל אותו פה כמו קודם, כן, באזור הריק, אלא הוא ממשיך אותו בשורה הבאה, כי את דיב 4 הגדרתי עם float left, ככה ששום דבר אסור לו לרחף משמאלו. אז הוא ממש צמוד לשמאל. אם אני אוריד את float left, ונגיד אני אעשה float right, כן, לדיב 4, אוקיי, זה הקופסה הזאת. אז מה יקרה? אז זה יהפוך להיות כמו זה למעלה, כי עכשיו מותר לדיב 3 לרחף משמאלו. אוקיי, עכשיו נניח אני אכתוב פה, כתבנו לדיב 4 clear left, ולכן הוא מופיע פה בשורה חדשה, כאילו אחרי שהופיע דיב 3. מה יקרה אם אני אכתוב במקום זה לדיב 3 clear right? כן, אני אכתוב בדיב 3 clear right, כן, ואני אמחק את בדיב 4 את clear left. כן? האם זה ייתן לי אותו דבר? האם זה ייתן לי אותו דבר? האם אני אראה פה אותו דבר? אני אגיד אוקיי, במקום שאני לא אגיד במקום שאני אגיד לדיב 4 לשמור את צד שמאל נקי, אני אגיד לדיב 3 לשמור את צד ימין נקי. האם אני אקבל אותה תוצאה? התשובה היא לא. למה? כי התכונה clear אומרת שאסור לאובייקט אחר, שאסור לאלמנט אחר לרחף באותו צד. אבל שימו לב שדיב 4 הוא מראש לא מוגדר כפלוט, אז מותר לו להיות פה. אוקיי? clear רק אומר שאסור לאלמנט אחר, לקופסה אחרת, לרחף, כן, מימין לדיב 3. זה מה שה-clear right פה אומר שאסור לשום אלמנט לרחף מימין לדיב 3, אבל דיב 4 הוא לא מרחף, הוא לא float, ולכן כן מותר לו להיות פה. אז שימו לב שהתכונה clear שולטת רק על המיקום של אובייקטים מרחפים, ולא על אובייקטים לא מרחפים. כן, היא כן מאפשרת לאובייקט לא מרחף להיות באותו צד. אוקיי. אחת הטעויות הנפוצות היא שמשתמשים בקונטיינר, במיכל, בקופסה שהיא קטנה מדי. למשל פה אתם רואים התמונה של מריו היא כאילו חורגת מהקופסה. לצורך זה אנחנו משתמשים בתכונה overflow, כן? ואפשר להשתמש בה בכמה דרכים. יש לנו auto, visible, hidden או scroll. כן? אז בואו נראה מה כל אחד מהם אומר. אוקיי, אז הנה דוגמה לשימוש בתכונה overflow. כשאני משתמש ב-overflow scroll, זה אומר שהמערכת מוסיפה כזה scroll bar, אתם רואים? מין כזה בר לתזוזה, גם למטה וגם בצד, ואפשר להשתמש בו כדי לגלול את הטקסט או את התוכן למעלה ולמטה. scroll זה גלילה, כן? אז אני מוסיפה פס גלילה גם למטה וגם למעלה. overflow hidden אומר שהטקסט בפנים
בעצם אם הוא גולש מחוץ לקופסה אז פשוט לא רואים אותו. תסתכלו פה נגיד overflow hidden, אתם רואים פה זה non-numi nibbed, ניב, אתם רואים המילה האחרונה פה היא ניב, זה, וכל ההמשך יישומוד, טינקי, דוט וכולי, זה לטינית אגב, פשוט לא מופיע. אז כשהתכונה של overflow היא hidden, אז פשוט הטקסט הגולש לא רואים אותו. כשה-overflow הוא auto, זה כמו סקרול, רק שהמערכת מוסיפה פס גלילה רק אם צריך. אוקיי, אז בואו נגיד, נקצר פה את הטקסט. ואתם רואים שעכשיו הפס גלילה פה נעצר, כי לא צריך. אז שה-overflow הוא auto, אז היא מוסיפה פס גלילה כזה רק אם צריך אותו, ולא אם לא צריך, רק אם הטקסט באמת גולש. ולבסוף יש לנו overflow visible, שזה אומר פשוט, אוקיי, תמשיך את הטקסט או את התוכן מעבר לקופסה, שזה הדיפולט, זה מה שקרה לנו עם התמונה של מריו. אז שימו לב שחשוב לשמור על overflow ככה שזה יתנהג כמו שאנחנו רוצים. עכשיו לתכונה overflow יש לה, אפשר גם לשלוט על הגלישה גם על ציר ה-X, זאת אומרת לרוחב, ואז התכונה היא overflow מקף X, כן, נגיד ככה, overflow X, סקרול, או על ציר ה-Y שזה לאורך, ואז התכונה היא overflow מקף Y. אוקיי, אז זאת התכונה overflow. בואו נסתכל על הדוגמה הזאת וננסה להבין מה קורה פה. אז יש לנו פה div שבתוכו 3 פסקאות, first paragraph, second paragraph ו-third paragraph, ועוד טקסט. עכשיו הפסקאות הן אמורות לרחף מצד ימין, הרוחב שלהם הוא 25% מרוחב הקופסה והשוליים הם 0.5 EM, וזאת המסגרת שלהם, כן? solid black. זאת אומרת קו ישר שחור. והדיב, כן, המסגרת שלו היא מנוקדת כזאת בצבע ירוק. אז שימו לב שהפסקה הראשונה מופיעה הכי מימין. למה? כי הפלוט פה זה right. הפסקה השנייה מופיעה אחר כך משמאלה. זאת אומרת, זאת הולכת הכי ימינה שאפשר, אחריה הולכת הכי ימינה שאפשר, כן, אחרי הפסקה הראשונה, והשלישית הולכת הכי ימינה שאפשר אחרי הפסקה השנייה. זאת אומרת, הם בעצם, כשאני עושה שכל הפסקאות שלי או כל הקופסאות שלי, הגלישה שלהם היא right בצד ימין, ואני שם כמה אלמנטים אחד אחרי השני, אז הם מסתדרים לפי הסדר שהם מופיעים מצד מימין לשמאל. הכי ימינה, השני הכי ימינה, השלישי הכי ימינה. ואחר כך הטקסט הנוסף, some text that is important, כן, הטקסט הנוסף, המערכת ממשיכה, הדפדפן ממשיך לכתוב אותו פה, במקום שנשאר. אתם רואים? אז הוא מתחיל כאילו כרגיל בפינה השמאלית, והוא ממשיך במקום שנשאר, כן, וכותב אותו. ואם היה עוד טקסט, אז הוא היה ממשיך פה לגלוש, כן, בשורות הבאות, כן, הוא היה יורד לעוד שורה. אז זה מה שקורה שאני מסדר כמה קופסאות שגולשות, הן מסתדרות לפי סדר הגלישה. תודה לכם שצפיתם, ונמשיך לעבוד עם עיצוב של קופסאות על המסך, גם בשיעור הבא.